טוב, אנחנו ממש בהכנות האחרונות. אני רציתי לשים תמונה מאחורי הגב שלי, את איך המטבח נראה, ברוך השם, ככה כדי שניכנס לאווירה, אבל אני בטוח שאין צורך, כולנו באווירה, כולנו בהתכוננויות. ואני רוצה, לפני שאני מתחיל, דבר ראשון כמובן, להקדיש את השיעור ולהודות לנותני החסויות, ליוסי ופזית, דיין, לעילוי נשמת, אבא של יוסי אליהו בן יוסף, ולעילוי נשמת אסתר בת יעקב, זיכרונם לברכה, ובעזרת השם, השיעור גם להצלחתה של לורנס סולטנה בת רחל, שיהיה בריאות, והרבה נחת וחירות וכו', וכל הברכות בעזרת השם. אני רוצה הערה אחת קטנה לפני השבת הזאת. יש איזה מושג, אני בטוח שחלקכם מכירים, ששבת לפני פסח נקראת שבת שמטס. אתם מכירים את המושג הזה? שבת שמטס זה אומר שככה מוצאים את כל השאריות שנשארו במקרר. טוב, וזה שבת כזאת שככה אתה... השנה דווקא זה לא יקרה, כי השנה כבר אתה, אין לך זמן להוציא את השאריות במקרר, היית צריך לסיים לפני. אבל בכל זאת אני רוצה דווקא השבוע להתייחס לשבת שלפני הפסח, אנחנו נדבר בעיקר על פסח, אבל אני רוצה להאיר את תשומת ליבנו על איך לשים לב שהשבת הקרובה עלינו לא תהיה רק איזה שבת מעבר לקראת הפסח, כי שבת זו שבת, וזאת שבת מופלאה, זאת שבת הגדול. מופיע בפוסקים האחרונים שכשאומרים אחד לשני שבת שלום, בשבת הגדול צריך להגיד שבת הגדול שלום ומבורך. ממש זו שבת מאוד מאוד מיוחדת ומסוגלת, ואני ככה לא רוצה שנפספס את ההזדמנות הזאת של השבת, ואנחנו רק לחשוב על זה שזה ערב פסח, וההתכוננות לקראת פסח. אתם יודעים שבהלכה מופיע שאסור להכין משבת ליום טוב, בגלל שקדושת השבת היא כל כך גדולה. ואני אומר את זה ככה כהערת סוגריים, כדי להאיר את תשומת ליבנו שנתייחס לשבת הזאת כמו שצריך, ולכן אני רוצה לדבר על פרשת השבוע. בסדר? אולי שכחנו בתוך כל ההכנות לפסח, שהשבת, פרשת צו, פרשה השנייה של ספר ויקרא, ונהגו בעם ישראל שבשבת שלפני פסח דורשים בהלכה ובאגדה. והיום אני ארצה ברשותכם להתייחס כמובן לרעיונות נפלאים שיש בפרשת צו ובפסח, אבל גם ננסה אולי לראות כמה סוגיות הלכתיות וננסה להבין אותם ככה יותר לעומק. ובסוגריים, בסוף השיעור אני אעשה הפסקה של כמה דקות לאיזה כוס תה, ואז מי שרוצה בשמחה אנחנו נלמד איזה רבע שעה מהלכות פסח, מי שרוצה ככה לעשות איזה רימיינדר, איזה תזכורות, אז בשמחה רבה. אז נתחיל פרשת צו. אנחנו התחלנו שבוע שעבר את ספר ויקרא, וההבדל בין פרשת ויקרא לפרשת צו, לפחות בתחילת פרשת צו, נראה מאיזשהו מקום סוג של חזרה על כל פרשת ויקרא. שוב חוזרים על קורבן העולה ועל המנחה ועל קורבן החטאת ועל קורבן השלמים, סוג של בעצם חזרה שכבר ראינו בפרשת השבוע שעברה. וההבדל הברור בין פרשת ויקרא לבין פרשת צו הוא בעצם המען, למי אנחנו פונים, למי פונה פרשת ויקרא ולמי פונה פרשת צו. אני אזכיר לכולנו שספר ויקרא בלשון חכמים נקרא תורת כהנים. תורת כהנים באופן פשוט, כי חלקו העיקרי והחשוב והגדול של ספר ויקרא פונה בכלל לכל עבודת הכהנים בבית המקדש. אבל למען האמת, פתיחתו של ספר ויקרא בכלל לא פונה אל הכהנים. תשימו לב ברשותכם המקור הראשון שמופיע לפניכם, וזה תחילת פרשת השבוע שעברה, תחילת ספר ויקרא. ויקרא אל משה, ודיברנו הרבה על הקריאה שהיא לשון חיבה, אבל ויקרא אל משה וידבר השם אליו מאוהל מועד למור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, אדם כי יקריב מכם קורבן להשם מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן, תקריבו את קורבנכם. הפנייה היא אל עם ישראל. מי שמכם רוצה להקריב קורבן, אז אני אראה לו איך, ואני אסביר לו, והפנייה ממש מיועדת אך ורק לבני ישראל, בכלל לא פונה אל הכהנים. פרשת צו, כמעט אותה פתיחה,
אבל עם הבדל מאוד מאוד משמעותי. וידבר השם אל משה לאמור, כמעט כמו פרשת שבוע שעברה. אבל עכשיו שימו לב, צו את אהרון ואת בניו לאמור, זו תורת העולה, היא העולה על מוקדל המזבח כל הלילה עד הבוקר, ויש המזבח תוקד בו, ולבש הכהן מידו ועד, והתורה מפרטת איזה בגדים צריך ללבוש לפני שאתה מתחיל לעבוד. כלומר, אם אנחנו צריכים בצורה מאוד מאוד מלמעלה, להבדיל בין פרשת ויקרא לפרשת צו, פרשת ויקרא פונה אל עם ישראל, אל בני ישראל, אל רצון האדם מהעם להקריב קורבן ולהתקרב להשם יתברך, לעומת פרשת צו שממוענת בצורה מאוד ספציפית אל הכהנים. דווקא אל הכהן מדברת פרשת צו. ולא סתם פרשת צו שמה פרשת צו. אני רוצה לדבר היום על הרעיון של המצווה ושל המצה, וננסה בכלל לדבר על אל הסדר. אבל מה זה המילה צו? ורשי מלמד אותנו כלל חשוב. תסתכלו בבקשה את רשי שמודגש לפניכם בצבע כחול, צו את אהרון, אין צו אלא לשון, זירוז, מיד ולדורות. שניים שהם שלושה דברים. כשאני אומר צו, אני מתכוון לזרז אותך. עוד שנייה ננסה להבין מה פירוש לזרז. מהי הזריזות? אבל כשאומרים צו, הכוונה היא לזרז מישהו. ודבר נוסף, כשאומרים צו, הכוונה היא זה לעכשיו, כלומר אל תדחה את זה ותגיד מחר, אלא עכשיו, וגם לעתיד. כלומר זה משהו שעכשיו הולך להיות בצורה תמידית. צו, המילה צו, ציווי, מצווה, פירושו זריזות ותמידיות. ואני רוצה לדבר היום על שני המושגים האלה. דרך אגב, דווקא המילה צו מופיעה עם הכהנים, ויש לזה השלכה מאוד מאוד מעניינת בעולם ההלכה. תסתכלו לדוגמה במקור השני, וזה מופיע כמה וכמה פעמים בש"ס. ואני אתן לכם הקדמה, ואמרתי היום אני רוצה ככה לא רק דברי אגדה, אלא גם דברי הלכה ודברי תלמוד. הגמרא בכמה וכמה מקומות בש"ס מזכירה מושג מאוד מעניין, שעל פניו הוא נראה לקוח מפה מאצלנו. לדוגמה, הגמרא במסכת שבת מדברת על זה שכאשר הייתה שבת מתקרבת ביום שישי בירושלים בהר הבית, היו תוקעים שש תקיעות. התקיעות האלה נועדו כדי לתזכר לעם ישראל שאוטוטו שבת וצריך להתכונן. תקיעה אחת הייתה מיועדת לאנשים שבשדות, שכבר יעזבו את השדות ויחזרו הביתה. תקיעה שנייה הייתה לומר שנכנסת שבת. אני בטוח שיש כאלה שמכירים עד היום בכל מיני ערים בארץ ישראל שיש את הספירה הזאת שמכניסה את השבת. היו תקיעות. והגמרא דנה מה קורה בשבת ויום כיפור שחלים אחד צמוד לשני. האם צריך לתקוע כדי להבדיל בין שבת לבין יום כיפור? והגמרא אומרת שאין צורך כי בעצם אין הבדל, זה לא שעכשיו ביום כיפור אתה יכול להתחיל לעשות מלאכות. אז אין צורך, כי בעצם מבחינת עשייה זה אותו דבר. אבל אז הגמרא אומרת שדווקא כן היה הבדל בבית המקדש, אז אולי צריך לתקוע כדי להזכיר לכהנים שהם צריכים לא לטעות ולא להתבלבל. תשימו לב מה אומרת הגמרא. ואומרת הגמרא אין צורך להזכיר לכהנים. למה אין צורך להזכיר לכהנים? ואמין עלי, אומר רב אשי, המורה, אחד מהמוראי בבל, אמרתי להם אין צורך, ואמין עלי אנא, ואמרתי להם אני, כהנים זריזים הם. שמעתם ביטוי? הכהנים הם זריזים, הם זהירים, הם לא מתבלבלים, הם בקיאים בעבודה, אין צורך לתזכר אותם. איפה אתה יודע שהכהנים דווקא הם זריזים? אז הפרשנים מסבירים שהכהנים הם זריזים כי הם עוסקים בעבודת הקודש. מי שמתעסק בקודש, הוא עושה את זה בהתלהבות, הוא עושה את זה במה שנקרא בצבא, ברעל בעיניים. אולי זה מה שמסביר לנו למה דווקא פרשה שנייה של ספר ויקרא, שפונה אל הכהנים, מתחילה דווקא במילה צו, כי צו באמת זה לשון זירוז מיד ולדורות. עם הכהנים אנחנו מדברים במושגים של זריזות, ואני שוב רוצה לברר מהי הזריזות הזאת.
אז כדי להבין מה זה זריזות, המקור הכי טוב שיש, זה לפנות לרבי משה חיים לוצאטו, הרמח"ל, בעל הספר מסילת ישרים. ובמסילת ישרים הוא מדבר על הסולם העולה בית אל, על פי ברייטה של רבי פנחס בן יאיר, והוא מסביר איך מזהירות מגיעים לזריזות, ומזריזות מגיעים לנקיות, ומנקיות מגיעים לפרישות, וכו' וכו' וכו', והוא מסביר בצורה כל כך מפורטת ומסודרת מה פירוש זהירות ומה פירוש זריזות. אז בואו ניכנס רגע אחד למה פירוש להיות זריז. צו, אמרנו, זאת פרשת הזריזות שלנו. ואנחנו זוכים בערב פסח שחל בשבת להיכנס אל הפסח עם איזה דחיפה כזאת, עם איזה פוש של צו, לשון זריזות מיד ולדורות. אנחנו נראה כמה שזה כל העניין של פסח. כל עניינו של פסח זה הדבר הזה, ואנחנו נראה את זה לאט לאט, וזה נפלא שאנחנו זוכים להיכנס לפסח, ממש מתוך פרשת צו. ואומר הרמח"ל, אחר הזהירות יבוא הזריזות. כי הזהירות סובב על הלא תעשה, והזריזות על העשה. אני אסביר. כשאני אומר לבן אדם, תיזהר, אני מתכוון לומר לו, תיזהר לא לרדת לכביש. תיזהר, הכוונה היא, אל תעשה. זה כוונת הזהירות. לעומת זריזות, אומר הרמח"ל, יסוד מהותי וחשוב, זריזות אני מדבר על האקטיביות של האדם. יש עניין, ואנחנו עוד מעט ניכנס לזה יותר, של מה לא לעשות. סור מרע, כמו שיגיד עוד רגע הרמח"ל. אבל יש גם עניין של איך אתה עושה את הדברים הטובים. זה לא רק אם אני עושה או לא עושה את הדברים הטובים, זה איך עושים את הדברים הטובים. וואלה, לדבר על זה בערב פסח, אני בטוח פה שהאימהות והאבות שמבקשים מהילדים קצת עזרה בפסח, ואחד הילדים מעקם את הפרצוף, והם מכירים משפט של אימא, עזוב עם פרצוף כזה, אל תעזור לי. אבל למה? אני עושה בדיוק מה שאמרת. הוצאת לי את כל החשק. זה שאתה עושה זה לא משנה, כלומר זה משנה, אבל כל כך משנה גם איך. איך אתה עושה את מה שאתה עושה. ועכשיו בואו נשמע מה זה זריזות אצל הרמח"ל. אחר הזהירות יבוא הזריזות. כי הזהירות סובב על הלא תעשה, והזריזות על העשה. עכשיו תשמעו פשט מדהים של הרמח"ל. יש משפט בחז"ל שאומר, זריזים מקדימים למצוות. שנאמר, וישכם אברהם בבוקר. אז איך אנחנו מבינים את המשפט באופן פשוט? שמה הזריזים עושים? מקדימים, קמים מוקדם, כמו שנאמר, וישכם אברהם בבוקר. כלומר, אם אתה קם ב8:30, בסדר? אתה לא זריז. רק אם אתה קם ב4:30 בבוקר, אתה זריז. זה נראה לי קצת שטחי. אז כמובן שבואו נסביר שלא, כשבן אדם קם בבוקר, אתם מכירים להעיר ילד בן 16 לבית ספר? מכירים את החוויה? חוויה מטורפת, בסדר? אתה מעיר אותו, 20 פעם נאבק איתך עם הקרית, עם הסמיכה, אבל, אם יש באותו יום טיול, וואי וואי איך הוא מזנק מהמיטה. למה? כי הוא קם עם חשק. כי הוא בהתלהבות. אז כשזריזים מקדימים למצוות, זה לא רק באיזה שעה אתה קם, אלא זה איך אתה קם. אתה משכים קום. כשבן אדם משכים קום, זה כי הוא מצפה למשהו. זה בגלל שיש פה עכשיו איזושהי התלהבות. אבל עכשיו תקשיבו מה אומר הרמח"ל, איזה יופי. המילה מקדימים זה גם מוקדם, early, אבל מקדימים זה גם הקדמה. זה הבסיס. תשמעו איזה פירוש מדהים של הרמח"ל, שהוא ההקדמה למצוות ולהשלמת עניינם. אם אתה רוצה להבין מה זה לקיים מצווה, תלמד זריזות. זה הבייסיק. זה הבסיס לעשיית מצוות. והוא אומרו ז"ל, זריזים מקדימים למצוות. איזה פירוש מדהים של הרמח"ל בזריזים מקדימים למצוות. לא הכוונה תקום מוקדם, או תקום עם חשק, ודאי, אבל זה גם ההקדמה. אם אתה מקיים מצווה בלי זריזות, מספסת פה את הכל. אז מה זאת הזריזות?
ותראה. ועוד רגע אנחנו נדבר היום גם על חירות, איך יוצאים לחירות דרך הזריזות הזאת. ותראה, כי טבע האדם כבד מאוד. שאלו את ניוטון. טבע האדם, העולם הפיזיקלי הוא כוח הכבידה. זו גרביטציה. הכל נופל, הכל כבד, זה הטבע. כי אפריות החומריות גס. החומר הוא כבד וגס. על כן, לא יחפוץ האדם בתורח ומלאכה. לכן אינסטינקטיבית, האדם לא אוהב לעבוד קשה. למה? כי יש בנו איזה כוח טבעי של עצלנות. אין לי כוח. וזה הטבע, הטבע החומרי. אבל מי שרוצה לזכות לעבודת הבורא יתברך, אומר הרמח"ל, צריך שיתגבר נגד טבעו עצמו, ואני אדגיש, נגד טבעו החומרי, ויתגבר, ויזדרז, שאם הוא מניח עצמו ביד כבדותו, ודאי הוא שלא יצליח. אם אתה תהיה במצב ניוטרל, אתה תהפוך להיות פסיבי. למה? כי זה הדיפולט שלך. החומר הוא כבד. לאף אחד לא מתחשק לעבוד קשה. אז אולי בואו עכשיו ניכנס לנקודה יותר עמוקה. מהי חירות? אולי החירות היא לצאת מהעבדות של החומר שמשעבד אותי, ולהצליח לנצח במרכאות את הטבע החומרי. תראו, זה כל כך פשוט מבחינה פסיכולוגית. כשבן אדם קם בבוקר ועושה ופועל ומצליח לעשות מה שהוא רצה לעשות, והוא באמת ככה, יש איזה סיפוק בנפש. ועדיין אף אחד לא מבטיח לך, למרות שאתה כל כך מבסוט, כי הצלחת לנצח את החומר הטבעי. מחר בבוקר יש סיכוי שלא יהיה לך כוח לקום. ותגיד, אוף, אין לי כוח. למרות שאתה יודע שזה ישמח אותך. אתם מבינים שאנחנו באיזשהו מקום משועבדים בנקודה הזאת? והזריזות אולי באה לחלץ אותי מאותו עולם כבד השקוע בחומריות? תראו איך הרמח"ל אומר את זה בצורה כל כך יפה ופשוטה, ומה אני אגיד לכם? אני לא מדבר עליכם, אני מדבר עליי. וואלה, הרמח"ל מכיר אותי, חבל על הזמן. תקשיבו. והנה אנחנו רואים בעינינו כמה וכמה פעמים שכבר ליבו של האדם יודע חובתו ונתעמת אצלו מה שראוי לו להצלת נפשו ומה שחובה עליו מצד בוראו. אני לא מדבר על בן אדם שלא מבין מה צריך לעשות. אומר הרמח"ל, אני מדבר על בן אדם שיודע מה טוב, יודע מה צריך לעשות. יודע שיש היום כל מיני משימות, אבל אף על פי כן יניחוהו. הוא לא עושה את זה. למה? הרי הוא יודע. בעולם הפסיכולוגי, דרך אגב, קוראים לזה חולשת הרצון. מה גורם לבן אדם, למרות שהוא יודע מה טוב, לא לעשות את הטוב? אומר הרמח"ל, הדבר הראשון, חוסר זריזות. או נקרא לזה בעברית, עצלנות. וזה לא מחסרון הכרת החובה היא, ולא לשום טעם אחר, אלא מפני שכבדות העצלה מתגברת עליו. ושוב, אני קורא עכשיו משהו שאני יודע שאתם לא יודעים על מה אני מדבר, אבל אני מדבר על עצמי. והרי הוא אומר, אוכל כמעה, או אישן כמעה. אני יודע שיש לי מה לעשות, אבל אביסה לשלופן. קצת סיאסטה, שט, 10 דקות אני שם את הראש. בסדר? חייב לאכול איזה משהו. טוב, אוכל כמעה, או ישן כמעה, או קשה עליי לצאת מביתי, או תראו את הרמח"ל, פשטתי את כותנתי, כבר הורדתי נעליים, אני עם נעלי בית, מה אני אצא עכשיו? איך החייל בשינה? חמה עזה בעולם, אתה יודע כמה מעלות חום בחוץ? אני לא יכול לצאת מהמזגן. או הכרה רבה, או הגשמים, וואלה, הוא מכיר אותי? הוא פשוט כתב פה עכשיו את כל התירוצים שהשתמשתי בהם בשבועיים האחרונים. הכל.
וכל שאר המתלאות והתואנות, את כל התירוצים שיש בעולם, אשר פי העצלים מלא מהם. אנחנו מומחים בתירוצי עצלנות. ובין כך ובין כך, ומה קורה בינתיים? התורה מונחת בצד, העבודה מבוטלת, והאדם עוזב את בוראו. ובלשון אחר אומרים חז"ל, בטלה מביאה לידי שעמום, ושעמום מביא לידי חטא. והכל כי משהו כבד. אבל אם תבין שמצווה זה לשון זריזות, אז אולי זה יפתור לך את הבעיה הזאת. אתם יודעים מה הבעיה? שמצד אחד זה לשון זריזות, אבל מצד שני זה לדורות, ולדורות זה אומר שזה תמיד, ותמיד זה אומר שזה שגרה, ובואו נדבר על זה רגע. השגרה שוחקת אותנו. כשיש לך איזה מגה איבנט, כשיש לך איזה אירוע פעם ב, אז קל מאוד להתלהב. אתה גם מתרגש מזה. אבל שזה חוזר על עצמו כל הזמן, אז השגרה קצת מורידה את ההתלהבות. קצת מצננת את הזריזות. וזה הצ'אלנג', זה האתגר המדהים. אתה יודע מה זה מצווה, מה זה צו, אומר רשי? זה זריזות. זה מיד. אל תגיד אוכל כמעה, אישן כמעה. וזה לדורות, וזה מאתגר. ושוב אני אומר, לעניות דעתי, אולי זה העבודה הכי גדולה של עבודת החירות. חייב אדם בכל דור ודור לראות את עצמו כאילו הוא עצמו יצא ממצרים, וחסידים אומרים, כולנו מכירים את זה, שמצרים זה המיצרים. אתם יודעים מה המיצר הכי כבד שיש לאדם? העצלנות. הפסיביות הזאת אומרת שאין לי כוח, למרות שאתה יודע מה אתה רוצה לעשות. הפער הזה בין הרצוי לבין מה שאתה חושב שהוא מצוי. הוויתור הזה, זה ממש שיעבוד. תראו את זה בלשון של הרב זצ"ל, של הרב קוק. אומר הרב קוק כל כך יפה באורות התשובה, העקשנות לעמוד תמיד בדעה אחת. ולהתמך בה בחבלי החטאת שנעשו למנהג. האדם הוא עקשן, עקשן זה משהו כבד, ואז זה גורם לו להתרגל להתרגלויות הפסיביות, בין במעשים, בין בדעות, תראו איך קורא לזה הרב, היא מחלה הבאה מתוך שיקוע בעבדות קשה, שאינה מניחה את אור החירות של התשובה, להאיר בעוצם חילה. שאין זריזות, שיש משהו תקוע, זה עקשנות, שאין תזוזה, שאין התלהבות, זה מה שגורם לך להיאחז בחבלי החטאת, ולזה קורא הרב, היא העבדות הקשה. אנחנו ערב פסח, אנחנו רוצים לצאת מעבודת הפרך, והרב הופך פה הכל ואומר, אתה יודע מה עבודת הפרך? עבודת הפרך היא לא לעשות כלום. תקשיבו איזה חידוש. אם עד עכשיו חשבנו שעבודת הפרך זה, איך הולך השיר של הילדים? עבדים היינו לאמא במטבח, נכון? זה עבודת הפרך. איזה שטות. אתה יודע מה העבדות הכי קשה? שאתה נכנע לכבדות של החומר ולא עושה כלום. איזה עבד אתה. ואתה יודע מה זה אור התשובה? אור התשובה זה מה שמאיר בך וגורם לך לצאת לחירות. הרב קוק רואה באדם של תשובה, אדם אקטיבי, אדם שעושה, אדם שבא לפעול. כי התשובה, תראו איזה משפט לפסח, כי התשובה היא שואפת לחופש המקורי האמיתי, שהוא החופש האלוהי, שאין עמו שום עבדות. אתם יודעים מה החופש?
שאתה עושה את מה שאתה רוצה לעשות. שאתה מבין מה טוב, ואף אחד לא עוצר אותך, בעיקר לא אתה עצמך, מלעשות את הטוב. איזה בן חורין זה מי שרוצה לעשות טוב ועושה טוב. איזה עבד אומלל זה מי שיודע מה טוב ורוצה לעשות טוב, אבל כל הזמן מתרץ לעצמו, אוכל כמעה, אישן כמעה, וביניים התורה מונחת ועבודתה בטלה, כמו שאומר הרמח"ל. זה חברים, העבדות והחירות, זה צו לשון זריזות. והכהנים, אמרנו, הכהנים הם זריזים. אבל עכשיו אני רוצה ברשותכם להיכנס לגמרא. ולא עשינו את זה, אני חושב, עד היום בשנה האחרונה, אבל ממש ככה לימוד בשטייגן, בעיון, אני מקווה שאתם מוכנים ככה, בכל זאת ערב פסח, הראש שלנו כבר במה הולכים לאכול בליל הסדר, אבל אני רוצה לראות משהו מדהים. תמיד אנחנו אומרים שהכהנים הם זריזים כי הם עוסקים בקודש, ואתם יודעים מה קורה בפסח? בפסח קורה דבר מדהים. הגמרא במסכת עירובין, וגם במסכת בפסחים בכל מיני מקומות, אומרת דבר מטורף לגמרי, פשוט מטורף. נכון שבדרך כלל רק הכהנים הם זריזים, אבל בפסח, תקשיבו טוב, בפסח אומרת הגמרא, כולנו מבחינת כהנים. כולנו זריזים. תקופת בית המקדש, כולנו היינו צריכים להביא קורבן פסח. הגמרא, במסכת עירובין, מנסה לברר ואומרת שמותר להכניס את הקורבן פסח לצליה, למרות שעכשיו יום שישי זה קורבן ערב פסח, ואם אתה תכניס את זה לצליה בשבת, אתה תבוא חלילה לחטות בגחלים, וזה איסור בישול בשבת, אסור. והגמרא שואלת, איך התארנו את זה? תראו את הגמרא, הגמרא אומרת, הייתי ויקושייה משלשלין את הפסח לתנור עם חשיכה, ולא גזרין אנשמה יחטא בגחלים? איך התירו להתעסק בקורבן הפסח ביום שישי, שתי דקות לפני שבת? הרי יש חשש שאנחנו נבוא לחטות בגחלים, בדרך כלל ביום שישי רגיל אסור, כי אנחנו חוששים שהאדם יתבלבל, והוא בטעות יערבב את התבשיל ככה על האש, והוא עובר על בישול, אבל בפסח זה אפשרי. למה? אומרת הגמרא, שאלו את אחד האמוראים, והוא לא ידע מה לענות, השתיק, הוא שתק. כי אתה לקמי דרב יוסף. שהוא בא ושאל את מורו ורבו רב יוסף, הוא אמר לו, תקשיב איזה שאלה שאלו אותי, מה אני אומר להם? אמר לו רב יוסף, תשמעו איזה יופי. מה היא טעמה לא תשנה לי? למה לא תענה להם? בני חבורה זריזים הם. שמעתם מה קורה בפסח? בפסח כולנו מקבלים את מידת הזריזות. ולכן אין סיבה שיתאו. זוכרים כמו הכהנים במסכת שבת שראינו מקודם? כמו שכהנים הם זריזים ולא איתו, ולכן לא צריך תקיעת שופר, כמו שלמדנו מקודם, כך גם בפסח, עם ישראל כולו בזריזות. עם ישראל בהשתוקקות לעשייה של טוב, כי זאת החירות שלנו. ועכשיו אני רוצה להראות לכם את זה גם בתוספות. ושוב, אני מתנצל, היום אני רוצה ככה ללמוד קצת לימוד הלכה בעיון. תראו, אנחנו בערב פסח שחל בשבת, ותשמעו חידוש יפה. אתם יודעים שבדרך כלל בי"ד בניסן, כשיש בית מקדש, צריך להביא את קורבן הפסח. יש הלכה שאומרת שלא מספיק להביא את קורבן הפסח, אלא צריך גם להביא ביחד עם קורבן הפסח עוד קורבן שנקרא חגיגת הפסח, כדי שכל אחד יאכל כמו שצריך לסובע. דרך אגב, בקערה של ליל הסדר, אנחנו שמים שני תבשילים, הזרוע, שאני מסמן לכם עכשיו, והביצה. למה? למה שני תבשילים? אז תראו את הגמרא. אומרת הגמרא במקור 6, מהי שני תבשילים? למה שני תבשילים? רב יוסף אמר, צריך שני מיני בשר. אחד זכר לפסח, ואחד זכר לחגיגה.
אז אנחנו שמים שני תבשילים כדי לזכור מצד אחד את קורבן הפסח שאין לנו בגלל שאין בית מקדש, ומצד שני גם את קורבן חגיגה. עד כאן פיקס, יופי, הכל פשוט, אנחנו מכירים את זה כבר, הקערות מוכנות. אבל תקשיבו, הלכה מעניינת ספציפית להשנה הזאת, חברים. מעניין מאוד. ההלכה קובעת במסכת פסחים, שאם ערב פסח חל בשבת, כמו השנה, כשבית מקדש קיים, אסור להביא קורבן חגיגה. כי קורבן חגיגה לא דוחה את השבת. קורבן פסח, כן. קורבן חגיגה, לא. אז עכשיו אני שואל אתכם שאלה בהלכה. מה אתם אומרים? השנה שערב פסח חל בשבת, האם אנחנו צריכים לשים בקערה של ליל הסדר שני תבשילים, או מספיק רק תבשיל אחד? הבנו את השאלה? הרי בעצם, אם ערב פסח חל בשבת ויש בית מקדש, לא מקריבים קורבן חגיגה. אז אולי נשים רק תבשיל אחד השנה. תראו הערה נפלאה של התוספות. שואלים בעלי התוספות, אחד זכר לפסח ואחד זכר לחגיגה. אומרים התוספות, כשחל י"ד להיות בשבת, ממש השנה הזאת, תראו תוספות שרלוונטי השנה לעוד יומיים. אין צריך רק בישול אחד, מספיק רק תבשיל אחד. למה? בחגיגת י"ד אינה דוחה את השבת. אז אם היה עכשיו בית מקדש, לא היינו מקריבים את קורבן חגיגה. אז אם עכשיו יש לנו קערה שהיא זכר למקדש, לא צריך לשים ביצה. בטח אתם אומרים עכשיו לעצמכם, יש, אפשר למחוק משהו מהרשימה, לא צריך לבשל ביצה קשה. ברוך השם, חסכתי לכם עוד שתי דקות בהכנות לליל הסדר. סליחה, צר לי, unfortunately, אני הולך להגיד לכם שלא. אבל בואו תראו למה לא. אומר תוספות, ומי הוא? אומר רי, אחד מבעלי התוספות, דמכל מקום אין לחלק. לא כדאי, לא כדאי שהשנה לא נשים שני תבשילים. אתם יודעים למה? כי אם אנחנו לא נשים שני תבשילים, אז יש לחוש, דילגתי שורה, שמה לא יעשו בשאר פסחים. יש חשש שאם השנה אני לא אשים שני תבשילים, אז אתם יודעים מה יקרה לי שנה הבאה? אני אחשוב שלא צריך שני תבשילים. אז כדי לא לבלבל אותנו, אז גם השנה צריך לבשל ביצה קשה. סורי, סליחה, חשבתם שחסכתי לכם? לא חסכתי. אבל עכשיו תשמעו את התוספות ותראו למה אני מביא את כל זה, כי אני רוצה להראות לכם מה פירוש שעם ישראל בפסח הוא זריז. אבל, אומר התוספות, יש חשש אחר? תשמעו מה זה לימוד של תוספות, ואני אסביר את זה בעל פה. אומרים התוספות, תראו מה יקרה השנה. אנחנו בעזרת השם בעוד יומיים. אם חס וחלילה לא ייבנה המקדש. אנחנו נשב בליל הסדר, ובקערה של פסח יהיה לנו שני תבשילים. והילדים שלי ישאלו אותי, אבא, למה צריך שני תבשילים? ואני אגיד להם, אחד בגלל קורבן פסח, והשני בגלל קורבן חגיגה. בעזרת השם, עוד חודש ייבנה בית המקדש. שנה הבאה, נגיד שוב פעם יהיה ערב פסח שחל בשבת, אבל עכשיו עם בית מקדש. אתם יודעים מה יכול לקרות לנו? נבוא לבית המקדש, ונגיד, רגע, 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 שנה שעברה, היה לנו בקערה של פסח, גם קורבן פסח, וגם קורבן חגיגה. סימן, שקורבן חגיגה דוחה את השבת. אז אתם יודעים מה יקרה שנה הבאה? תצא תקלה. אנחנו נחלל שבת, וזה אסור. אומרים התוספות, אולי נגיד לאנשים השנה תשפ"א בכל זאת לא לשים ביצה? כי זה אולי יגרום להם להתבלבל שנה הבאה שיבנה בית המקדש. מובנת השאלה של תוספות? בואו נראה את זה בפנים. אומר התוספות, ואין שום חשש אם אנו עושים, אף על גב דלא צריך, דליקה למיחש. לא צריך לחשוש ששמה ייבנה בית המקדש, ויאמרו אשתקד עשינו זכר לחגיגה בשבת. והשתנה מן הקריבה בשבת, אין חשש, זה לא יקרה. למה? ואת כל התוספות הזה הבאתי בשביל שא' נלמד תוספות ביחד, שזה עונג צרוף, וב' בשביל שנגיע לזריזים שלנו. למה? בהקרבה של פסח מסורה לזריזים.
אתם יודעים למה אנחנו לא נטעה? כי בפסח עם ישראל זריז. עם ישראל בפסח עושה מצוות בדרך של חירות. חירות הכוונה בלי עצלנות, בהתלהבות, בשמחה, בהתרגשות. זריזות הכוונה שאין פער בין הרצוי הטוב לבין המצוי הטוב. אתם יודעים למה מתבלבלים? מתבלבלים כי יש פער בין הרצוי למצוי. אתם מכירים את המשפט המעצבן הזה שאומרים, אם זה היה חשוב, לא היית שוכח? מכירים את זה? אבל זה נכון. אם זה היה כל כך חשוב, אולי לא הייתי שוכח. או משפט מעצבן אחר. כשאתה רוצה להגיד משהו למישהו ואומר, אוי, שכחתי מה רציתי להגיד לך. אתם מכירים את המשפט המעצבן? כנראה שזה לא חשוב. מה עומד מאחורי הדבר הזה? מאחורי הדבר הזה עומד פסיכולוגיה פשוטה. כשאני אוהב במשהו, כשאני בחשיבות של משהו, שמשהו עוצמתי בעיניי, אז אני עושה אותו. אני לא דוחה אותו, אני לא מוותר עליו, אני לא מתרץ תירוצים למה לא, אני רוצה לעשות טוב. ולכן אומרים התוספות, עם ישראל זריז, ולכן הם לא התבלבלו. אז אפשר גם השנה, חברים, לבשל ביצה ולשים על הקערה. וסתם, כי כבר הגענו לזה, אז תראו בסוגריים איזו תשובה מדהימה נוספת של תוספות, ואתם יודעים גם למה הם לא התבלבלו? וכשיבנה, אומר תוספות, אתם יודעים מי יהיו איתנו? משה ואהרון יהיו עמנו, וליקה למיתה, ואנחנו לא נתבלבל. אבל שוב, חזרנו וראינו את המושג הזה שנקרא זריזות. ואני רוצה להסביר את זה עוד יותר, חברים. אתם יודעים, יש נטייה לומר, אני אפילו אספר לכם משהו שהיה לי השבוע. השבוע היה לי איזה שיחה עם סטודנטים מדרום אמריקה. ודיברתי איתם שעות על מה זה מושג של ליברטד, חירות. מה זה חירות? וכולם הגיעו למסקנה מאוד מעניינת, שאני בדיוק רוצה להגיד שאנחנו מדברים על משהו אחר כשאנחנו מדברים על חירות. דיברנו על פרידום, שזה אולי באמת הערך הכי גדול בתרבות המערבית היום. מאז המהפכה הצרפתית, חירות זה המילה הכי חשובה שיש. למרות שזה מתחיל 3,100 שנה לפני, אצל יציאת מצרים, אבל אולי זאת בדיוק נקודת ההבדל. חירות, ההגדרה הרבה פעמים היא, שאני נותן לך לעשות מה שאתה רוצה, תקשיבו, כל עוד אתה לא מונע את חירותו של האחר. שם זה הלימיט, שם זה הגבול. אבל כל עוד אתה לא מונע את חירותו של האחר, אז feel free, אתה חופשי. אתם יודעים, אני חושב שזאת נקודה שאנחנו לא מסכימים בכלל איתה. כי יש גם חירות הרבה יותר גדולה ממנה. אני אסביר לכם למה אני מתכוון. כשאני אומר שהחירות היא, תעשה מה שאתה רוצה כל עוד אתה לא מפריע לאחר, אני שם את הדגש על הסור מרע. אתה יודע מה חובתך המוסרית? מה החובה האתית שלך? חובתך האתית היא שאתה לא יכול לגרום נזק לשני. חוץ מזה, הכל בסדר. וזה נשמע לנו הגיוני. זה אחד מאמות המוסר המערביים. רק אל תגרום נזק לשני. זאת חובתך. ומעבר לזה, אף אחד לא יגיד לך מה לעשות. אבל בעל התניה מלמד אותנו דבר מדהים. אם הייתי שואל אתכם, מה יותר חשוב? לא תעשה או עשה? אני חושב שאוטומטית היינו אומרים לא תעשה. קודם כל, סור מרע. ואחר כך, אקסטרה, עשה טוב. אבל אתם יודעים מה ההלכה מלמדת אותנו? שמצוות עשה דוחה מצוות לא תעשה. יש ערך חשוב הרבה יותר בעשה עצמו, שהוא יותר חשוב מהלא תעשה. איך זה יכול להיות? תראו את בעל התניה במקור 8.
דלעניין קיום מצוות עשה גדולה שדוחה את לא תעשה. למה? היינו, משום שעל ידי קיום מצוות עשה ממשיך אור ושפע בעולמות עליונים מהארת אור אין סוף ברוך הוא, וגם על נפשו האלוקית, כמו שאמר אשר קידשנו במצוותיו. תבינו את המשפט הזה רגע. אני יכול לחשוב שהחובה המוסרית שלי היא רק לא לגרום נזק לאחר, ואני מפספס את כל הנקודה. החובה המוסרית שלי היא לא רק אל תעשה רע. החובה המוסרית שלי היא תעשה טוב. יש לך טוב בפנים, חובתך לעשות את הטוב הזה, אחרת אתה עבד ומשועבד. לא מספיק אצלנו רק לא לעשות רע. אצלנו גם ישנה חובה לעשות טוב. ולכן, במוסר של התורה, אין רק לא תעשה. יש גם מצווה, ציווי, זריזות מיד ולדורות. יש חשיבות לעשייה. אדם שיגיד, לא נגעתי בזבוב כל חיי. לא הזקתי לזבוב, אבל גם לא פעלתי טוב בעולם. זה לא מוסרי. זאת בעיה מוסרית. זה אדם שאולי הוא מאוד זהיר, אבל הוא בכלל לא זריז. הוא לא מבין את הרעיון של מצווה. חברים, הוא לא מבין את הרעיון של חירות. הייתם פעם באפיית מצות? ראיתם את הזריזות באפיית מצות? אבל תשמעו, מי שפעם היה באפיית מצות יודע שיש איזה מישהו שנמצא עם טיימר, ומהרגע ששופכים את המים לתוך הקמח מתחילים ללוש, והוא צועק 18 דקות, 17 דקות, דקה, game over. האמת שלפי להלכה אין צורך. תקשיבו דבר מדהים. כל עוד אתה לש את הבצק, אז זה לא מחמיץ. שמעתם פסיכולוגיה של הלכה? כל עוד אתה עושה ופועל ואקטיבי, אז אין חמץ. תקשיבו פסוק מדהים. הרי אנחנו רוצים לברר מה עניינה של מצווה, נכון? זה פרשת צו. תראו במקור 7 מה אומרים חז"ל במחילתא. התורה אומרת לבני ישראל, לפני שאתם יוצאים ממצרים, אתם הולכים לאכול מצות. ואז היא אומרת לנו, ושמרתם את המצות, אני בטוח שלכולנו כבר יש בבית מצה שמורה. צריך לשמר ולשמור את המצות. אומרים לנו חז"ל, פלא פלאים. רבי יושיה אומר, אל תקרא כן. זה לא הושמרתם את המצות, אלא הושמרתם את המצוות. כמו שיש מצה, שכל הקונספט שלה זה, תעשה. אל תתעצל. עשה טוב, זאת החירות האמיתית. כמו שכך זה במצה, זה עניינה של כל המצווה. זריזין, אומר הרמח"ל, מקדימים למצוות. הזריזות היא ההקדמה לכל הקונספט של המצווה, אומר הרמח"ל. תשמעו את המחילתא. כדרך שאין מחמיצין את המצה, כך אין מחמיצין את המצווה. אלא אם באה המצווה לידך, עשה אותה מיד. אתם שומעים את רש"י? צו? לשון זריזות, מיד. איזו עברית יש לנו? חמץ, חמץ, חמץ. אל תחמיץ. Don't miss it. אל תפספס הזדמנות לעשות טוב. יש לך מצווה, אל תגיד אחר כך.
נפלת. זאת העצלנות, זה השיעבוד לכבדות. אדם פוזיטיבי הוא אדם אקטיבי. פסימיות מביאה לפסיביות, ופסיביות מביאה לפסימיות. והאדם משתוקק לחירות. אחד הפילוסופים הגדולים של השנים האחרונות, של 200-300 שנים האחרונות, פילוסוף יהודי מהפילוסופים הפוליטיים הגדולים, ישעיהו ברלין, קבע שני מושגים נפלאים. הוא אמר שיש שתי סוגי חירות. יש חירות נגטיבית, חירות שלילית, ויש חירות פוזיטיבית, חירות חיובית. אתם יודעים מה זאת חירות שלילית, אומר ברלין? חירות שלילית זה שאף אחד לא כופה עליי. כלומר, חירות שלילית זה שיצאתי ממצרים הפיזית. אין איזה מצרי עכשיו ששם אותי בכלא ומכריח אותי. אבל זה רק הדרגה הנמוכה של החירות. החירות החיובית היא היכולת שלי לעשות מה שאני מאמין שזה טוב. האם אנחנו יכולים כולנו להצהיר ולומר אנחנו בני חורין? האם מה שאנחנו רוצים טוב, אנחנו כל כך משוחררים ובני חורין, ואין איזה דבר כבד שיושב עליי שלא נותן לי ומתרץ לי תמיד למה אין לי כוח? האם אני זריז? זוכרים את הרמח"ל שאמר, יתגבר ויזדרז. להתגבר זה כי זה כבד. צריך פה גבורה. זאת הזריזות. לא סתם. לא סתם ההלכה שלנו מתחילה במילה הראשונה, יתגבר כארי לעמוד בבוקר, לעבודת בוראו. קום. עשה, תפעל, תיישם את הטוב שאתה מאמין בו ורוצה בו. אחרת, אתה עבד עבדים. חשבתי על זה היום, שאולי, אולי, אולי זה בדיוק מה שרוצה הבן הרשע, בהגדה של פסח. ולכן אנחנו כל כך תוקפים אותו. אנחנו מכירים את החלק שמופיע לכם בהגדה בחלק השני, במצגת שלפניכם. רשע, מה הוא אומר? מה העבודה הזאת לכם? לכם ולא, לא. ואז התשובה היא כל כך קשה, אפילו אגרסיבית. ולפי שהוציא את עצמו מן הכלל, כפר בעיקר. ואף אתה הקט שיניו, כמובן הכוונה היא לא לתת בוקס, אלא תוריד לו קצת את החוט של השיניים ואומר לו, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים, לי ולא, לא. אילו היה שם, לא היה נגאל. וואו. קצת תהיה טולרנטי. קצת הבנה בחינוך. מה אתה אומר לו? אני חייב להזכיר, כי היום זה י"א ניסן היה, יום הולדת של הרבי מלובביץ', זכותו יגן עלינו. הרבי מלובביץ' אומר דבר כל כך יפה. אילו היה שם, לא היה נגאל. אם הוא היה במצרים לפני 3,300 שנה ולא היה רוצה לצאת איתנו, הוא יכל להישאר. האמת, לצערנו הרב, על פי חז"ל, רוב היהודים החליטו להישאר במצרים ולא לצאת. והם נעלמו, הם כבר לא חלק מאיתנו. אבל אומר הרבי, אם הוא היה שם, הוא לא היה נגאל. אבל הוא לא שם, הוא פה, איתנו. אז תאהב אותו, אז תדבר איתו, אז תקשיב למה הוא רוצה. בדיוק הפוך ממה שחושבים, כאילו אנחנו אומרים לו, יאללה, יאללה, עוף מפה. בדיוק הפוך. אם הוא היה שם, הוא לא היה נגאל, אבל הוא לא שם, הוא איתנו.
אבל עכשיו, באמת חשבתי על זה היום, אני פתאום מבין מה הסיפור של הבן הזה. בירושלמי מופיע הגרסאות של ארבעת הבנים. תראו את האינטרפטציה של הירושלמי למה העבודה הזאת לכם. ותראו איך זה בדיוק הנושא שלנו. רשע, מה הוא אומר? אני קורא למעלה. מהו התורח הזה שאתם מטריחים עלינו בכל שנה ושנה? אוף, אין לי כוח! אתם יודעים למה אין לו כוח? לכל הסיפור של קורבן פסח, שם מופיע הפסוק הזה. אבל אתם יודעים מה אני חושב שרוצה הבן הרשע? הוא רוצה להגיד, תקשיבו, אני מבין את הקונצפט של פסח. פסח בא לדבר על פרידום, על חירות. אני מלך החירות, אני הכי בעד. מה זה קשור לכל כך הרבה מצוות עשה שצריך לעשות? למה להטריח אותי? אתם שומעים במה התורח הזה את איך שהרמח"ל הזכיר את העצלן? אתם יודעים מי זה הרשע? הרשע בא ואומר, אני בעד חירות. אבל רק חירות שלילית, מה שדיברנו. אני בעד שאף אחד לא ישעבד את השני. אמן. אני מסכים איתך. אבל זה לא מספיק. לא יצאנו ממצרים רק כדי לא לעבוד את המצרים. Never ever. יצאנו ממצרים, שלח את עמי ויעבדוני. יצאנו ממצרים לא כדי לא להיות עבדים למצרים, יצאנו ממצרים כדי להיות בני חורין, כלומר כדי להיות עבדי השם, כלומר לפעול טוב בעולם. תקשיב לי, בן יקר, אתה רוצה לנתק את העניין, אתה אומר בוא נדבר רק על שאף אחד לא ישעבד אותי, אבל אין צורך במצוות עשה. אתה לא היית נגאל ממצרים אם היית שם, כי לא הבנת למה יצאנו ממצרים. אתה מתבלבל וחושב שיצאנו ממצרים רק כדי לא להיות משועבדים למצרים. אז לא הבנת את יציאת מצרים. אנחנו נחזור על זה כל שנה, דבר מופלא. אנחנו מסיימים את ההגדה של פסח, את החלק של המגיד. שרנו הכל. ממש, דיברנו על כל יציאת מצרים. לפני שאנחנו מסיימים, אנחנו מתחילים הלל ואומרים, הללויה. בסדר? ואם אתם רוצים, אני אגיד את זה באנגלית, הללויה. וואו, איזה כיף. הללויה. יצאנו, אנחנו חופשיים. ואתם יודעים מה המשפט הבא? הללויה. הללו, עבדי השם. אתה לא יכול לתת לי שנייה בלי להיות עבד? אין עניין בחירות שהיא רק לא להיות עבד של מצרי. יש עניין בחירות ששואלת אותי איך אני עושה טוב. זה בן חורין. בן חורין הוא מי שבא לפעול טוב. בן חורין הוא מי שרואה מצווה והוא לא מחמיץ אותה. בדיוק כמו המצה. בן חורין הוא מי שבפסח כולנו זריזים. כי כולנו רוצים להיות בני חורין. אני רוצה לסיים. יצא לי להזכיר הרבה בחודשים האחרונים את הדף היומי. זכינו קבוצות הדף היומי בכל העולם השבוע לסיים את מסכת פסחים. אין יותר טוב מזה. אני רוצה שביחד הקבוצה הנפלאה שלנו, שאנחנו נפגשים כל שבוע, ובכזאת מתיקות לומדים ביחד, אני רוצה שתשתתפו איתי עכשיו בסיום. אני רוצה לסיים איתכם רגע אחת השורות האחרונות של הגמרא בפסחים, תראו איזה מעניין. הגמרא בפסחים מדברת על הכל. היא מדברת על קורבן פסח, והיא מדברת על ליל הסדר, והיא מדברת על ביעור חמץ, ועל בדיקת חמץ, ואיך בודקים את החמץ, ואיפה צריך לבדוק. ומאיזה שעה אסור לאכול חמץ, ועד איזה שעה צריך לבער את החמץ.
ואיך שואלים מה נשתנה. כל פסח כתוב במסכת פסחים. אבל השורות האחרונות פשוט לא קשורות למסכת. השורות האחרונות בכלל מספרות סיפור שלא קשור לפסח. הן מספרות על איזו שאלה בהלכה, על רבי שמלאי, שנקלע לפדיון בן. ושאלו אותו, ואני אקצר את זה, ברוך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. כהן מברך או אבי הבן מברך? שמעתם שאלה? אני אזכיר לכולנו מה זה פדיון הבן. פדיון הבן זה שהאבא בא אל הכהן ואומר לו, תשמע, אני צריך לפי התורה לפדות את הבן שלי בחמישה סלעים, כדי שהבן הזה כבר יהיה שלי ולא שייך למקדש. אני אומר את זה בצורה מאוד שטחית. ואז הוא צריך לשלם לכהן חמישה סלעים, והוא פודה את בנו. אז ברור שהברכה הראשונה אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על פדיון הבן, צריך לברך האבא. אבל מי מברך שהחיין? אז תשמעו, כהן מברך או אבי הבן מברך? מצד אחד, כהן מברך, אתם יודעים למה? כי מי נהנה מכל הסיפור הזה בפדיון הבן? הכהן מרוויח כסף, מקבל חמישה סלעים, הוא שמח שהוא קיבל כסף. כהן מברך דקמתי הנאה לידי. הגיע הנאה לידו, אז אולי הכהן יברך שהחיינו. אבל ההורים שעשו פה פדיון הבן יודעים שזה לא נכון להלכה. האבא מברך שהחיינו. איזה הנאה יש לאבא שהוא מברך שהחיינו? תראו סיום למסכת פסחים. או אבי הבן מברך דקאביד מצווה. אתם יודעים מה השמחה של האבא? תקשיבו, שמחה. אתם יודעים למה הוא מברך שהחיינו בכזאת התרגשות? אתם יודעים למה? כי הוא זוכה לקיים מצווה. זוכרים את הילד הזה שאמא מבקשת ממנו לעזור במטבח והוא לא רוצה ועושה פרצוף חמוץ? ואמא אומרת לו, עם כזה פרצוף עדיף שלא תעזור? אתם מבינים מה זה יהודי? אומרים לך שיש לך מצווה, אתה יכול להגיד, אוף, איזה תרחה. ואתה יכול להתרגש ולהגיד, איזה כיף, אני יכול לעשות טוב. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אז מי מברך שהחיינו? הכהן? כי פיזית הוא נהנה, הוא קיבל כסף. או האבא? כי הוא שמח שהוא יכול לפעול טוב. וככה מסתיימת מסכת פסחים. אמרו לו, אבי הבן מברך שתיים. והלכתה, אבי הבן מברך שתיים. שאלנו מה זה קשור בכלל למסכת פסחים. וואו, איזה סיומת למסכת פסחים. אתם יודעים מה זה פסח? זה להתרגש שיש לי מצווה לעשות. זה לברך שהחיינו שיש לי מצווה. זה זריזים. כל עם ישראל, בני חבורה, זה גם ביטוי נפלא. כולנו בני חבורה. רבי נתן אומר במסכת פסחים, ראויים כל ישראל לעשות פסח אחד. אנחנו בני חבורה, ובני חבורה רוצים לעשות טוב. וכשמבקשים מהם לעשות מצווה, הם לא באים ואומרים, אוף, מה התורח הזה שאתם מטריחים עלינו בכל שנה ושנה? הפוך, הם אומרים, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. להתרגש מלעשות טוב, אני באמת חושב שזאת מהפכה מבחינה מוסרית. הדרישה המוסרית ממך זה לא רק אל תעשה רע. הדרישה המוסרית ממך זה ודאי אל תעשה רע. אבל אתה חייב לעשות טוב. זריזים. צו. לשון זריזות. מיד ולדורות. לא קל, כי זה תמיד, זה כל הזמן. אז אני נכנס לשגרה,
אז השגרה שוחקת. אז תקום כל בוקר, תשכים. ותשכים זה לא צריך להיות בארבע בבוקר. אבל תקום כל בוקר עם תודעה של מה אני יכול לעשות טוב היום. ואז על כל מצווה תברך שהחיינו. על כל מצווה תתרגש. ואז אתה בעצם באמת לא משועבד לכבדות החומר, כמו שהרב אומר, העבדות הקשה, אלא אתה פשוט עם כזה אור, עם כזה מהירות, עם כזה יכולת להעיר, שאתה באמת בן חורין. אז באמת שנזכה לצאת ממצרים, שנזכה באמת להיות בני חורין אמיתיים, של חירות הנפש, של זריזות, של עשייה טובה טובה, מה שמלמד אותנו המצה, מה שמלמד אותנו פסח, ומה שמלמד אותנו פרשת צו. אז אני מסיים מה שאמרתי, שבת הקרובה זה שבת הגדול, מה שנקרא בעברית יפה, שבת ביג טיים. מה זה שבת גדול? זה שבת שמזרזת אותנו לגמרי לצו ולמצוות. נעצור פה.